שטח של אבא שלך. לא לגעת בי. שמעת? לא לגעת בי ולא לדבר איתי. יאללה, סי. יאללה, לך אחורה. לא לגעת בי. אני לא מתקרב אלייך. יאללה, סי. אני לא רוצה להפעיל כוח. היא רוצה להפעיל כוח, לא? מאיימים והכל טוב. אני לא יוצא ואף אחד לא יוצא. תראי לי מה את עושה. תראי, אף אחד לא יוצא. מחדש את לברה. אף אחד לא יוצא. ادخلوا على المسبح يا شباب ونزهوا هاي ارض فلسطينيه هاي قريه فلسطينيه وهي لنا البلاد شديش على حالك شديش على حالك شديش على حالك من وين انت من روسيا انا مع لكم لا لقات كולם يوتين ادخلوا من جميع الجهات توزعوا تكشيب دوف انت لو عبرتي ما انت لو اخبطني اتشيركو يا دايما التسوس ما قلتش لو زس لو زس بابا عين سلام سلام תקשיב, אתה לא מבין. למה בידיים? אתה מתקדם? אני מחליטה פה מה עושים. אתה מתקדם? כולם יצאו מפה. אני תמיד שעודדת. יאללה, אני עומד. יאללה, כולם יצאו. כל בסדר. אתם לא תזוזו, אני יוצא את כולם. חמאת. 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 דברים שם, יש פה דברים. יש לו דברים שם, לא לגעת בי, לא לגעת. אז אל תתקדם. לא לגעת בי, לא בשטח של אבא שלך. לא לגעת בי. שמעת? לא לגעת בי ולא לדבר איתי. יאללה, סי. יאללה, לך אחורה. לא לגעת בי. אתה מתקרב אליי. אני לא מתקרב אלייך, יאללה, סירב, את מתקרבת, זוזי. לא לגעת. אתה לא מבין שאני יכול לעבור? תראי איך הם יהודים שם, את אומרת יצא. אמרתי שאני יוציא את כולם, שצאו ידם לכולנו. תוציא את כולם ואז תבואי. יוצא אחורה. אני לא יוצא לי שום אחורה. למה את עושה בגברים ככה? מה אתה רוצה לצאת אותם אחורה? אח שלי, למה את עושה את זה? אבל למה את עושה ככה? הוא מקשיב, הוא לא מקשיב. את אישה או גבר? אישה, אבל הוא מקשיב. אבל לא נעים. זה מאפיה, לא צבא, זה מאפיה. לא נעים. את מדברת מלישון, אסור. اعطيني ورقه انه ممنوعه هاي المنطقه قولي لي اعطيني ورقه قولي لي اعطيني ورقه لا لا نحن لا نتسيم نحن لا نتسيم احنا ما راح نطلع لاما كاتم بو ما مفرين لنا سيادي ما ادما بالاسلام شنو زوت شنو زوت ما كلنا والله ما لا ايفانتا لا نتسيم يلا يلا ابلا ولا تعشر اف جبر كفا اشي زوزو لا هم يا زوزو انا اللي خلي قلت لهم هم يا زوزو ابل انا قلت لهم يا لخ ابل طف انا قلت لهم لا ما يش لخ شو ايش يش لخ شو اكيد تخيل كبوس ايش لخ كبوس يلا حبايبين تعطي كخ دوارين يش لهم كبوس انا ما شي ما لا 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 לא לגעת, אני מדברת אותם, מוציא לך אותם, תירגעי, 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 תראי לי שאת רגועה, אני רגוע טוב מאוד, אני רגוע טוב מאוד.